קילומבו, Music, Technology, Fun. היי, כאן צוות קילומבו מחדר ההשקות וההדרכה הרשמי של Native Instruments בברלין. אנחנו כאן בשביל לפגוש בפעם הראשונה את הקונטרולר החדש והמהפכני של החברה, קונטרול S8. אם נציץ לקונטרולר הזה, אנחנו נוכל לראות פה בעצם קונטרולר שהוא גדול יותר מהקונטרולרים שאתם מכירים עד היום מ-Native Instruments. הוא מכיל אפשרויות שליטה ב4 נגנים, יחידת מיקסר באמצע ועוד 2 נגנים שכמוהם עוד לא ראיתם. יחידת המיקסר באמצע היא יחידת מיקסר עצמאית. חשוב לציין זה כבר בהתחלה שאתם יכולים לעשות שימוש מלא במיקסר הזה, בקונטרולר הזה, כמיקסר עצמאי לחלוטין. יש לו כניסות בחלק האחורי שמאפשרות לכם חיבור של כל מקור ליין או פטיפונים לכל אחד מהערוצים. יש לו כניסות ל2 מיקרופונים. את המיקרופונים אתם בעצם עושים אסיין, מנתבים בצורה מאוד מאוד קלה על ידי פשוט לחיצה על אחד הכפתורים של המיקרופונים ולחיצה ובחירה בערוץ שאליו אתם רוצים לשדר את המיקרופון. זה בצורה הזו. כמובן שיש לנו כפתורי גיין, ושימו לב לשינוי בכפתורי הגיין, אלה נובים סטנדרטיים ולא כמו האנקודרים שאתם מכירים מהקונטרולרים הקודמים S2 ו-S4. כפתורים שמאפשרים לכם מעבר למקור חיצוני. אנחנו יכולים לראות את זה גם בתוכנה, שאני עובר בעצם בין מצב חיצוני למצב פנימי, בין מצב תוכנה לבין מקור חיצוני. שימו לב שהמעבר הזה נעשה באופן מיידי לחלוטין, ממש כאילו עשיתם מעבר בכל מיקסר סטנדרטי בין מצב אחד למצב אחר. כמובן שכפתורי השליחות לאפקטים, שליטה ב-EQ, אותם נובים שאנחנו מכירים מ-Native Instruments ומרגישים כל כך טוב. שימו לב שכפתורי הפילטר מקבלים תוספת מבורכת בדמות כפתור הפעלה וכיבוי על כל אחד מהכפתורים. כלומר, אתם יכולים לעשות את התנועה הזו, לקבות או לסגור low pass פילטר לצורך העניין, ופשוט להפעיל אותו או לקבות אותו בנקודה שאתם רוצים. זה מאוד מאוד חשוב, זה מאוד מאוד שימושי. כמובן, כפתורי Q, אתם יכולים לראות שגם כפתורי ה-Q הוחלפו. הפיידרים עצמם הם פיידרים באיכות גבוהה ביותר, אלה פיידרים שהם custom made בשביל הקונטרולר הזה, ומדובר כאן על פיידרים אופטיים שבנויים בצורה הפוכה. כלומר, כל אבק או נוזל שחס וחלילה יישפך או ייכנס לתוך החלק הזה, לא יגיעו ישירות אל הפיידר, מה שמבטיח לנו פיידרים אמינים ביותר, שגם מרגישים מצוין. האחרון חביב כאן הוא למשתמשי הפטיפונים, הוא בעצם הקרוס פיידר. אנחנו יכולים לראות כאן קרוס פיידר מאוד מאוד איכותי, קצר. אנחנו יכולים לשמוע את הקליק הזה שגם נשמע טוב, גם מרגיש מצוין, ואומנם לא ניסיתי אותו כרגע עם פטיפון, אבל אני יכול להבטיח לכם שהוא יעשה את העבודה בדיוק כמו שהייתם רוצים מקרוס פיידר לטרנטייבליסטים. אחרי שראינו את הדברים שהם די ברורים מאליהם, וזו יחידת המיקסר, נסתכל על נגנים עצמם. אנחנו יכולים לראות פה בעצם יחידת נגן שונה מאוד מכל משהו שהכרתם אי פעם. אנחנו נמצאים כרגע בשליטה על רימיקס דק, על דק C. בלחיצה אני יכול לעבור לדק C, לעבור למצב שבו אני יכול באמת לראות את הקטע שלי. אתם יכולים לראות כאן גם את הלופים. כמו שאתם רואים, המסכים הם ברזולוציה גבוהה ביותר, בצורה מאוד קלה תוכלו לעשות זום אין וזום אאוט לכל אחת מהתצוגות שרק תרצו. יש לכם אפשרות גישה ישירה ומהירה, ממש כמו באפליקציה של טרקטור די-ג'יי, למצב אדיט, בו אתם יכולים ממש לערוך את הגריד שלכם בצורה קלה ומהירה ביותר, ממש תוך כדי עבודה. לחיצה על אדיט. שימו לב שכל הכפתורים החשובים הם כפתורי טאץ', שברגע שאני נוגע בהם אני יכול פשוט לעשות בראוזינג ולהיכנס לתוך רשימת הקטעים. במקרה הזה זו רשימת הדגימות. לחיצה על בק, אני יכול לעבור בין התיקיות שלי ובין רשימות השירים שלי בצורה מאוד מאוד קלה. נגיעה, שימו לב, נגיעה בכל אחד מהפרמטרים מקפיצה לי בעצם את המסך ומראה לי בעצם את הפרמטר ואת הערך. שימו לב שאפילו בחירת האפקטים הופכת להיות מאוד מאוד קלה כשאני לוחץ על Effect Select, ואתם יכולים לראות במסך ישירות במכשיר מבלי להסתכל אל הקונטרולר שלכם, לבחור איזה אפקט אתם רוצים, ואתם יכולים גם להעביר את ה-FX Unit שלכם ממצב גרופ למצב סינגל, לבחור האם אתם בפוסט פיידר או בסנד, ולצלם סנאפשוט. כל זה ישירות מהמכשיר בזכות המסכים ברזולוציה הגבוהה הזו. שוב, זה הדבר הראשון שאנחנו לא יכולים להתעלם ממנו, בעצם שילוב של מסכים אל תוך הקונטרולר. אתם יכולים לשים את המחשב שלכם
לכם בצד, להסתכל אליו מדי פעם, אבל רוב העבודה שלכם תתבצע בעצם אל מול הקונטרולר. הדבר האחרון שנסביר בשלב הזה, בסרטון הראשוני הזה שאנחנו רואים את המכשיר, הוא החלק התחתון כאן, אפשרות שליטה על הרימיקס דקס, יש לנו פה את ארבעת הפיידרים שהושאלו מקונטרול F1, כמובן שכפתורי הפעלה וכיבוי של אפשרויות שונות, תשימו לב שאתם יכולים גם לעשות הפעלה של אפקטים, הפעלה של פילטר או הפעלה של פיץ', נגיעה בכל אחד מהאנקודרים, נותנת לכם מיד את החיווי הזה. שוב, כמו שאמרתי, המסכים משנים לגמרי את צורת העבודה שלכם, אתם באמת לא תצטרכו יותר להסתכל על המחשב, וכל העבודה הופכת להיות אינטואיטיבית יותר, זרימת עבודה שונה לחלוטין ממה שהכרתם. אחרונים חביבים, אפשרות שליטה על hot cues באמצעות הפדים, יש לנו פה בעצם 8 פדים, מחליפי צבעים כמובן, אפשרות שליטה על hot cues, שליטה על לופים, שליטה במצב freeze, שימו לב, מצב freeze התווסף לתוכנת טרקטור, מה שראינו כבר בעבר באפליקציה של טרקטור, אנחנו רואים אותו עכשיו גם בתוך התוכנה עצמה, ויש לי אפשרות שליטה מאוד מאוד קלה בפונקציית freeze, אתם יכולים לשנות גם את גודל הדגימות, אתם יכולים לראות את זה על המסך כרגע, לזוז בין מקומות שונים, שוב, מאוד מאוד אינטואיטיבי, הפידבק הוויזואלי הזה שאתם מקבלים בלי הפסקה מהמכשיר. לחיצה על רימיקס דק, אני כמובן לא צריך לעבור אל הדק עצמו בשביל לעשות שימוש ברימיקס דקס, אבל אם תרצו לעשות שימוש עמוק יותר ברימיקס דקס, תמיד אתם יכולים לעבור למצב דק C במקרה הזה, הרימיקס דק, ואנחנו יכולים לראות שגם התצוגה כאן משתנה, מציגה לנו את הדגימות, אתם יכולים לדפדף בין הדגימות השונות, אתם יכולים לעשות בעצם שינויים שונים בתצוגה כדי לעבוד בצורה הנוחה ביותר. הדבר האחרון החביב שנדבר עליו הוא הדבר אולי הראשון ששמתם לב אליו, אין למכשיר הזה ג'וגים. אין לו ג'וגים כי אין לנו צורך בג'וגים, אנחנו יכולים לעשות שימוש בטאץ' סטריפ הזה בצורה מאוד מאוד קלה, שימו לב, נגיעה קלה ואני יכול להזיז את הקטע שלי קצת קדימה, קצת אחורה, כמובן למצוא נקודות Q, מאחר והמסך נמצא ממש מול העיניים שלי, אני יכול לעשות תמיד זום אין ולמצוא את נקודת ה-Q שלי בצורה מאוד מאוד מדויקת. יש אנשים שהתרגלו מספיק מהר לשימוש בטאץ' סטריפ הזה ולא ירצו לחזור לעולם לכיוון הג'וגים. כמובן שבחלק התחתון אנחנו נוכל למצוא את כפתורי הטרנספורט הסטנדרטיים, פליי, קיו, סינק ושיפט, וכמובן שיש לנו עוד המון הפתעות שנוגעות למכשיר הזה ולתוכנה שתגיע איתו. אז אלה הדברים שאנחנו יכולים להראות לכם כרגע ממבט ראשוני שלנו ועבודה ראשונית שלנו עם הקונטרולר. אנחנו יכולים להגיד שהקונטרולר הזה הוא בהחלט פורץ דרך, אין לנו ספק שלחלק מכם ייקח קצת זמן להבין את זרימת העבודה שלו, אבל ברגע שאתם תבינו את היכולות שקונטרול S8 מביא לכם, שאף קונטרולר או תוכנה אחרת בעולם לא יכולים להביא לכם, במיוחד לא בשלב הזה, תבינו שקונטרול S8 הוא חלק מהעתיד שלכם. קונטרול S8 של Native Instruments, בקרוב, בקילומבו. Quilombo, C-O-I-L